ראש הממשלה יודע שיש לי צוות שאני עובדת איתו כבר 8 חודשים, ובנקודות זמן מסוימות במהלך העבודה, הצגתי את הפרויקט בפני ראש הממשלה. והגעתי לאיזשהו סוג של הבשלה שהצוות, רציתי שגם אנשי מקצוע יציגו את הדברים. הזמנתי גם דוח דמוגרפי מפרופסור דלה פרגולה, מהאוניברסיטה העברית, והצגתי את כל הדברים הללו. בישיבה ארוכה עם כל אנשי הצוות, עם ראש הממשלה. והתוכנית הזאת שאת הצגת לראש הממשלה נוגעת לשכונות הערביות במזרח ירושלים. נכון. מה כדאי ורצוי שישאר בתוך התחום המוניציפלי ובתוך שטחי מה שנקרא מדינת ישראל, ומה צריך, מאילו שכונות כדאי להיפרד, נכון? כן, אנחנו לא נסרטט מפות כרגע בישיבה הזאת. אבל כן דיברת. אבל אני בהחלט מדברת ספציפית. על שכונות ספציפיות. ספציפית, ואולי אני אסכם ואומר. במספרים, תאמרי לי. במספרים זה מאוד משמעותי. כמה מערביי מזרח ירושלים יישארו מחוץ לגדר וכמה יקבלו את זה? כ-300,000. 300,000 זה רוב תושבי מזרח ירושלים. נכון. הם התאחדו עם אחריהם. הפלסטינים. על תוואי גדר ההפרדה? הם התאחדו. התוואי של הגדר ישונה בהתאם. כלומר, ואנחנו נפתור את הבעיות. צריך שהגדר תעבור מערבית לקו של הגדר. התוואי של הגדר ישונה בהתאם לתוכנית. זו ההצעה. והפתרון יהיה על פי מרקם חיים. יהיו כבישים משוקעים, ויהיו מנהרות, ויהיו גשרים. אבל זה יעבוד על פי מרקמי החיים, כשלחבר אותם כמה שיותר לרמאללה או לבית לחם, ואת האוכלוסייה היהודית. זה האוכלוסייה היהודית, וכמובן לקחת את האזורים שהם שלנו, ולחבר כמו מעלה אדומים, גוש עציון, כל האזורים שלנו, וכמובן הם יהיו חלק מירושלים. אני לא רואה בכפר עקב, שהוא נמצא בפאתי רמאללה, את ירושלים. אגב, גם לא את ג'בל מוקבר. אני ממש לא ג'בל מוקבר. אני ממש לא רואה בהם. הפעם האחרונה שהייתי בג'בל מוקבר, זה היה כשרציתי לראיין את אחד מבחירי החמאס לפני מספר שנים, והתארחתי אצלו בבית לראיון, אז ראיתי שבאמת, אין לנו מה לחפש שם. עכשיו, ברור שהם זו שכונה שנושקת לארמון הנציב. ברור, והיא ממשיכה לפגע באלו שנמצאים שם. לא כולם. זאת אומרת, בואו נגיד ככה, אף אחד לא מתייחס לכולם כאל טרוריסטים. מה שברור, שההזדהות שלהם היא לא אימנו. ונוסחת הכדאיות שהייתה עד היום של ביטוח לאומי וטיפול רפואי, היא נוסחה שהיום כבר לא עובדת. אנחנו רואים הרבה מאוד טרור מערביי מזרח ירושלים. אנחנו רואים שימוש בתעודות הזהות הכחולות להובלת טרור או לפיגועים שהם בעצמם מוציאים. את תגידי מספרים קטנים, ואני יודעת, אני מכירה את הסיפור הזה, אבל כשבן אדם נרצח, או מישהו במשפחה שזה, זה לא מספרים קטנים. אז אנחנו צריכים להגיד, אבל לפחות מבחינת ההזדהות שלהם, ומבחינת, אנחנו רואים את זה ביום יום, זה לא עם מדינת ישראל. מה שנמצא באזור האגן הקדוש, ואולי קצת מעבר לזה, איפה שיש יהודים שכבר העיר העתיקה, מקומות הקדושים ברשותנו. למשל, כמו בהר הזיתים ומקומות כאלה, כל המקומות האלה נשארים בשטחה של ישראל. ברור, הזיקה ההיסטורית שלנו היא לירושלים. היא לא לכפר עקב ולא לצור בחר וג'בל מוקבר, ואפילו לא לעיסאוויה. אפילו לא לעיסאוויה, שזו שכונה שנושקת לאוניברסיטה העברית. אנחנו שיקולי הביטחון. לא, עיסאוויה זה באזור לא, זה באמת נושק לאוניברסיטה העברית. צודקת. יש המון הטרדות מיניות מעיסאוויה, לא סטודנטיות של האוניברסיטה העברית. גם בזה קיבלתי. יש הטרדות מיניות גם במרכז תל אביב. לא, אני קיבלתי הרבה מאוד פניות, והיו בעבר הרבה מאוד בעיות סביב העניין הזה. אומרת השרה גילה גמליאל, מול המצלמה, התוכנית הזאת הזויה, אני שמחה שראש הממשלה החליט לבטל אותה, שואלים אותה מה התוכנית המדינית, אומרת, אנחנו ירושלים שלנו, המאוחדת לנצח של נצחים. זה אומנם רק הצהרה, אבל זה התוכנית, עליה מתחייב ראש הממשלה, גמליאל? עליה ראשי הממשלה. מה התוכנית של גילה גמליאל? לנהל את הסכסוך. בסדר, כי הנתונים שבידי שהאוכלוסייה היא מזדקנת, אוקיי, אצלנו, כן, אצלם היא הרבה מאוד. והדמוגרפיה הולכת לטובתם. והדמוגרפיה היא מאוד ברור לטובתם. אם תשאלי את דוקטור דלה פרגולה, הוא יגיד את זה גם על שתי מדינות של שני עמים. צריך להיפרד מהם. אבל גם אני אומרת את זה. אני אומרת את זה. אז את מבינה שבליכוד. אני אומרת את זה. אז אולי מקומך לא בליכוד. הליכוד אומר משהו אחר. אז רגע, אז חבל שבוא נצא מכאן. זאת אומרת, נתניהו אמר את זה בבר אילן, אבל מאז הוא גמגם לכאן ולשם. מה שנתניהו אמר ומה שאני אומרת, זה בעצם זהה.
השיקולים הם שיקולי ביטחון, גם אם תהיה להם. יש היום ישות פלסטינית לידינו, יקראו לה אוטונומיה, לא משנה איך יקראו לה. יש אמירות אסלאמית בעזה, זה ממש לא רלוונטי. הדבר הרלוונטי היחיד הוא שבעצם אנחנו עושים מנקודת הנחה שהם יאתגרו אותנו בכל מקרה. לכן שליטה ביטחונית מלאה תהיה של מדינת ישראל בעתיד הנראה לעין. אנחנו נשלוט בגבולות, אנחנו לא מדברים על להעביר, הלא גם היום הפלסטינים כשהם מדברים על הסדר עם ישראל או הסכם עם ישראל, הם מדברים על טענת השיבה ולקחת את הפליטים שלהם ולהושיב אותם אצלנו. אני רוצה בכל זאת לחזור לדברים שאומר השר ישראל כץ. השר ישראל כץ, שהוא לא רק מציג את התוכנית שלו לירושלים רבתי, זה להרחבת הגבולות המוניציפליים של ירושלים, ולהכיל את הריבונות של ירושלים עד מעלה אדומים ועד גוש עציון, שזה כאילו ייתן... שזה נפלא, רק בואו נסנן את השכונות הערביות. אי אפשר לסנן אותם כנראה, כי זה נמצא בתוך המרחב הזה שעליו... אז אנחנו נצטרך למצוא את הדרך. הוא אומר, זאת ההוכחה, שלא צריך לשריין מקומות לחברי כנסת, וצריך להזכיר בהקשר הזה שהמקום שלך משוריין וראש הממשלה ביקש ממך איך להצטרף לרשימת הליכוד, והוא עוקץ את נתניהו על כך שאולי הוא בחר את האדם הלא נכון במסגרת המקומות המשוריינים, אבל גם יש עוד שרים שמדברים על כך שבעצם לא צריך לשריין יותר מקומות. לדעתי צריך לתת, ללא קשר אליי, צריך לתת לראש ממשלת האפשרות גם להציב מספר אנשים ולא לסמוך רק על הבחירות מהמחוזות ומהארצי, זה לא משנה. אני יכולה להגיד למה שם הבחירה פחות טובה? אני לא צריכה להוכיח כלום לאף אחד, כי ברוך השם יש לי רזומה שמדבר בעד עצמו, גם בכנסת וגם בחקיקה המאוד אפקטיבית שלי, כי אני מחוקקת חוקים מאוד משמעותיים לביטחון ישראל, למניעת טרור ולמען חיילי צה"ל. שום דבר לא מעלים. מאז שאני בפוליטיקה אני לא נעלבת מכלום. פשוט לא נעלבת. זה בסדר. כל אחד יכול להביע את דעתו. ויש תשתול לך את השיקולים שלו. תתמודדי בפריימריז. בהחלט אני אתמודד ואני אלחם על התוכנית שלי. לא, בפריימריז. כן, למה לא? מספיק, יש מספיק אנשים, קיבלתי ממספיק אנשים טלפונים שמליבת הליכוד ואומרים, זאת התוכנית. אנחנו לא מעוניינים לספח אלינו מאות אלפי ערבים שהם לא בעד מדינת ישראל. ומשנים כאן, הם מזעזעים את הספינה. אני רוצה לשאול אותך בכל זאת על הפער. ומסכנים את המדינה היהודית. על הפער בין מה שאת חווית אולי בפגישה האישית שלך עם ראש הממשלה עם הצוות, לבין הדברים שמצוטטים מפיו, מישיבת שרי הליכוד. אין שום פער, אני לא יודעת מה מצוטט, ואני ממשיכה לעבוד. אולי אחד האשמות כלפייך על זה שאת משוריינת, זה שאת לא מבינה פוליטיקה. נתניהו מבין פוליטיקה. יש את הדברים שהוא מבין בחדרי חדרים, ויש את הדברים שהוא יודע לדבר לבייס הפוליטי, שהוא הולך אחרי בנט, שהוא הולך אולי זה יתרון, שאני באה גם, לא רק שאני לא, אני מגיעה עם תפיסת חיים שהיא סדורה גם בהיבט המקצועי, כי בסך הכל אני מכירה את הדברים יותר מאשר הרבה מאוד אנשים שיושבים בכל המפלגות, סליחה על הצניעות. והדבר השני, שאני אומרת, אני עושה שיקולים של טובת המדינה, זה מה שמעניין אותי, ואני מאמינה שהליכוד האמיתי, ליבת הליכוד, מבינה את מה שאני אומרת, ולכן אני אלחם על התוכנית שלי.